דייוויד בקאם. זה היה גלקטיקוס הראשון. כן. דייוויד בקאם, לואיס פיגו. ראול. ראול. פרננדו, איך קוראים לו? גוטי ארס. גוטי. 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 היה גם טעות שהעיפו, כי הוא דפק למישהו ראש בחזה, זה מדהים זידן, משהו כזה, לא? זידן היה, אבל אני לא יודע, זידן... ברור כשהוא דפק ראש בחזה, זה היה בגמר. זה מה שאתם זוכרים ממנו, בן אדם היה אני. בגמר. ככה הוא סיים אבל. סיים כמו גדול. זינדין זידן, זה זינדין זידן. סיים כמו גדול. איך הוא סיים? אשכה לסיים את הקריירה שלך להפסיד בגמר של המונדיאל. אבל איך זה ענק, זה גדול. אני לא יודע אם זה מהטבק שלנו. נראה לי שכן. כן, זה מגיע לי שדן הכין את זה. כן. ואם לא, אתה מרגיש כאילו? זה לא. כן. זה... זה טעם פחות טעים כזה, לא יודע את אומרת. תראה, רק אתה נכה על כל החולצה. פה? אי. זה מים, גם רוק. מה זה? זה רוק עם לך. אתה מגיל אותה? אני רק אלך על כל החולצה, מה אתה רוצה, מה? כן. לא, בוא אני אלקק את זה. לא מגיל את החרוק, אבל. לא, אבל על החולצה. על הפנים. לא כזה מגיל רוק. אלוהים עליך עכשיו, עשיתי... סך הכל מצדה, אני עושה... מוציא מים כזה מהפה. היה כיף, אתה אוהב לצחק, אה? האמת שפשוט עשיתי לזוז. אבל הייתי בסוף בשער, כמה לא זזתי. ברור, מה, ניתן לאנשים להתחכך בך? כן, השני קיבלה ממני מרפק. הזכיר לי קטע שהם שמו לי גול והם כל כך התלהבו. זה הזכיר לי חברים שלי לפעמים שהם נצחים אותי בפלייסטיישן. ואז הם מתלהבים וזה, ועכשיו אני כאילו נדפק מזה. שאתה כל כך מתלהב מלנצח מישהו שלא רואה בכלל את המסך. אז כשהם שמים לי את הגולים נגיד... מה אתה שים את זה? כשהם שמים לי גולים פה נגיד, אני נדפק מזה מההתרגשות שלהם, כי אני באמת לא רואה את הכדורים רוב הפעם, כאילו. וזה מצחיק אותי, כאילו. חבל להתדפק, זה לא אישי לך, זה סתם ניצחון שלהם עם עצמם. כן, אבל נגיד אם אני עכשיו הייתי מכניס למישהו שאין לו רגל או יד, לא, רגל נגיד, כי אין פה משחק של ידיים. והייתי מתלהב, אתה יודע מה מתכוון? אבל הם משחקים, נו. כן, אבל עדיין. אז מה אתה רוצה, שהם ישימו לך גול ואז הם לא יגיבו, אז אל תהיה בשער אם אתה לא רוצה. אתה מבין? אני לא מבינה. סתם אני אומר. זה מצחיק אותי, כן. ההפך, זה סבבה מהמקום הזה. זה מראה לי כמה הם מרגישים שאני שווה איתם. גם חברים שלי בסוני, למרות שאני טוחן אותם הרבה פעמים, אבל עדיין. רונה נרדמה.